אז למה לא אומר שלום לכולם? הוא מגיע מקרצ'ן, זה שם של מקום, מקום מאוד קטן. אז מגיל צעיר אני בודהיסט, נלקח מקלט בבודה ובדרמה ובסנגה, ואני מאוד שמח להיות פה בזכותכם. אז למה לא אומר תודה שאתם שבאתם, שהיום הוא הולך לדבר על השתנות זמניות, אימפרמננט, ועל זה שדברים לא קיימים באופן נצחי, ועל הברדור, על מצבי הביניים. אז על אלה הוא הולך לדבר היום. מינצ'י נרנסו תמצאת, מינצ'י שיגויה, ראה זה שיגויה, כאוי תמה צ'יווה, זה ועדה באמת, מינצ'י נרנסו צ'יגויה, נברדו צ'יגירה, תנה דיני תחברי. אז כולנו אנחנו נמות בסוף החיים, יש את המשפט שאומר, וכל לידה נגמרת במוות, זה משהו שהוא בטוח שיקרה לכולנו, אז כולנו מתישהו יגיע. לכולנו מתישהו רגע המוות יגיע. נמצאו מילוי צ'יטום, מילוי דילה, נמצאו זמפוי לצ'י צ'בור מטו, מילוי טום טום, טולה טום, דיכבר סעני, ינקם נמצאו נלווה לכאו יודו גירה, בי צ'נו נמצאו דה, גאווה סעבור, זה. אז כרגע יש לנו את הגוף יקר הערך, הגוף גוף היקר הערך שהשגנו, אז כשיש לנו את החיים מקרי ערך האלו, אז אנחנו צריכים לעשות משהו משמעותי, ומשהו משמעותי זה לעשות מעשים חיוביים, ולא לעשות דברים שליליים. אם אנחנו נעשה דברים שליליים, אנחנו ניוולד בלידה של גיהנום. אז כשיש לנו את הגוף היקר הערך הזה, אנחנו צריכים להשתמש פה ולעשות דברים חיוביים. מילוי טובה די. מילוי טובה די, גאווה מון, נגלו צוטים נמבר דחפה צי סונגי, דני נגזו למילוי טובה די מטו, גם ג'ון מון ג'ון, מילוי טובה, מילוי נגנה יאן, מילוי רמבו צי דן, מילוי ג'רבו צי דן, מילוי כפר ווא, זה די מילוי די לסום צי היוארי, זה דני נגלו סו, דמבי צוי דן, צ'נן, דני די למילוי רמבו צי זה גירי, זה די, מילוי רמבו צי, מילוי רמבו צי, מילוי רמבו צי, Best human beings. Yeah,
Sampopa, only human beings. Nilu Jirpoche, some they are doing very, very bad mind, you know, some are doing bad mind. Some is thinking about all the sentient beings. It's good if when you speak like this, because it's recording. Just straight, yeah, like this. Like, not with your horn, not with the mic, just like this. Your horn is okay. אז כרגע יש לנו את הגוף יקר הערך, ועם הגוף יקר הערך הזה יש שלושה סוגים של דברים שאפשר לעשות איתו, דברים רק בשביל החיים האלה, דברים בשביל אנשים אחרים, ותרגול של אדם מה? אני עוד אל תבג'ס. תביני, תוס נגידו. Minute Sampopa, only human beings, you know. Minute Jurpoche, some human beings, they are not accept 10 negative deeds or 10 good karma and bad karma, they are not thinking. You know. But then Minute Jurpoche, he is thinking all the sentient beings. זה היה באנגלית, אז אולי הבנתם. אינצ'י תוכל באמת, רנסותי, אז יש לנו גוף של, הגוף העיקר של בני אדם, אז מחלקים את זה לשלושה סוגים של גוף עיקר ערך. אחד, שאנשים שאנחנו חושבים על הגוף, על החיים האלה, אנשים שלא מתרגלים מוסריות, שזה הרמה השנייה, הרמה שלי זה הרמה הכי טובה, שזה הגוף עיקר הערך, שזה אנשים שחושבים על כל בעלי התודעה. מילוי רמבו צ'ג'ויה די, דמפי צ'דם צ'ט פדלה, מילוי רמבו צ'ג'וי רעזר. אז כשאנחנו מדברים על חיים עיקרי הערך, אז זה משהו שהוא קשור לתרגול של הדרמה. Minchi ngarang so dene shigoyade dene manme lungi shiwa tabu dang dene chusa la timjoya tabu ki shibuchi yuwa mare dene kene nganchu kiawachi yankar ki lengoya re kiawa yankar kene kiawachi lengoya re. אז כמו שאמרנו מקודם, אנחנו בטוח נמות, זה משהו שיקרה, ואחרי שאנחנו מתים, אנחנו לא רק נקבר באדמה, אלא מה שהאמונה היא שאנחנו נבלד, ניקח שוב פעם לידה חדשה. אז לפי הבודהיזם אנחנו מאמינים שבטוח שאחרי המוות אנחנו ניקח שוב פעם גוף חדש ולידה חדשה. אז הלידה שלנו הבאה היא קשורה, היא תלויה אם אנחנו עושים מעשים של קרמה חיובית או קרמה שלילית. אין לנו סודק, אתה יחפות עמדו פה גרר איזונה, אתה יחפות אין לנו סודק, צוצ'ים כנית, דדותו, מונדוי בנית, צוצ'ים לאיזם, צוצ'ים נמפר דחפל שואה לה, שום נית, נמנזו לאי יחפות שני, מילוי דדה טובה, איזונה. אז הסיבה להשיג גוף אנושי זה על ידי תרגול של מוסריות. מה שיגרום לנו, זאת הסיבה העיקרית שגורמת לנו לקבל את, להשיג גוף עיקר ערך, זה התרגול של המוסריות, זה גם מצודת בכתבים. אם אתה דוצ'ק גיגון אדם, ז'דן גיגון אדם, דימו גיגון אדם, נרם סו לן ננפצ'נה, דיני דיי דיבודי, נמסום סונדה, כאו על ידי שיהיה. אז אם אנחנו עושים מעשים שהם נעשים בגלל היקשרות, או בגלל כעס, או בגלל בורות, אז התוצאה שלהם היא שאנחנו נבלד בשלושת העולמות של הסבל. שאני דיני נמסו, יצ'י צ'י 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 צ'
אז כשאנחנו מדברים על אדם, אז בשביל התרגול של אדם אנחנו צריכים שתהיה לנו אמונה. בלי אמונה אנחנו לא נוכל לתרגל את האדם. התרגול של, של אם אנחנו אומרים זה ככה או זה ככה ויש לנו ספקות, אז לא נוכל לתרגל את האדם. אז לדוגמה, השם שלי הוא צרין פלצ'ו. אני נא דמפו אמני כדוי גם ללה, נא אמני כיה תומי יואה מרי, נא אמשיה שגי מרי. אז שבתחילת החיים שנולדתי מאימא שלי, אז לא ראיתי את הלידה שלי, וגם כן לא ראיתי את המוות של אימא שלי. דידי נאלה נאנזוי סמבה לדיני, היצ'י צ'יה גדיני נרמד הסמלו יואה מרי. אבל בהקשר לדברים האלה, אז אנחנו לא חושבים על במובן של אמונה. תני, ג'סו דנגה צ'ום, סוני, צ'לו, צ'לו, סוני, מידי סוגי, קרנגי אמה דירה, קרנגי פאבה דירה, פאמה דירה, זה נה, דיזה למה, תני, נאי אמה דירה, נאי פאבה דירה, נא לה, איצ'י צ'יוארה, נא כן, משיבה דו נרנגי פאמה דין, זה נה, איצ'י צ'יוארה, איצ'י צ'יוארה. אז כשהייתי קטן ואנשים אמרו לי, זאת אימא שלך, זה אבא שלך, ושככל שגדלתי, אז יש לי אמונה במה שאנשים אמרו לי, שזאת אימא שלי וזהו אבא שלי. כל החיים שלי היה לי את האחיזה באמונה הזאת. הנה, אופן די דמג'ין, סנגי צ'ונדן די כיוסון בי צ'וי תמג'ט. אז באותה דוגמה, באותו אופן, ככה אנחנו מתייחסים לכל ה... התורות, לכל הלימוד של הדרמה של הבודה. אני סנגי סובי צ'ודי גאנג רזן, אני נרם סודה לידם דיבו נילר רע לגירל, לידי דיבו דיני ליד זמפוי דיבו די, אני תורי לכגיל, ליד ננבי דיני דיבו די מה נסום סום לכגיל רזן. אז התורה של הבודה היא מדברים בה על המעשים והתוצאה שלהם, המעשים של כמה, מעשים חיוביים מובילים ללידה טובה, מעשים שליליים מובילים ללידה שלילית. אז זה, באותו אופן, זה האמונה המרכזית בבודהיזם. טמפו סנגי צ'ונדן דיגי צ'ו סונבי גנגל דינג'י קפסו דינבה ז'ירבה דינבה דומגי דינבה קונג'ונגי דינבה למגי דינבה קופי דינבה נאנה דינה דיפה צ'יין מיצ'רצ'ין גאווה פונצ'ון סופר צ'אד רנגי סמני יונסודו דינה סנגי דינבה נדה ראי בודי צ'וי די בודי צ'וי די דינה דיפה צ'וואני מיצ'רוואדם גאווה פונצ'ון סופר צ'אבה דילה דינה רנגי סם דולג'ון צ'יידי דינה סנגי צ'ונדן די אז שהבודה, הדבר הראשון שהוא לימד זה היה את ארבעת האמיתות של האמת של הסבל, של הסיבות של הסבל, ההפסקה של הסבל ושל הדרך להפסקה, האמת של הסבל. אז הבודה בהתחלה לימד את ארבעת האמיתות. אז בארבעת האמיתות בלימוד הראשון שלו הוא דיבר, יש את הציטוט של, אני אגיד את זה באנגלית אם זה בסדר, כי עדיין תרגום בעברית של commit no evil, engage as much in virtuous deeds, subdue one's mind thoroughly, this is the teaching of the Buddha. כלומר, לא לעשות שום דבר, לא לעשות כל רע, לעשות כמה שיותר מעשים חיוביים. אז לא לעשות כל רע זה לא לצבור מעשים שליליים, קרמה שלילית, ולאמן את התודעה. זה הלימוד המהותי של הבודה. זמבולינג דיטם ג'ל, מתח פי רמג'י אינסם, דיני, שיגויה די נספרצ'י רגצן. אז בגלל שהטבע של כל העולם, כל הדברים בעולם הוא שהם משתנים, אז גם כן גם אנחנו בוודאות נמות ביום אחד. מצ'יו אני, סוצ'יה דאטה ברדו, נרמצו טונגיה יואמרי, טוענה יואמרי, זה תצמה שיגויה רגצן.
אז מתחילת ההיסטוריה עד עכשיו לא היה מקרה שמישהו שראינו שהחלנו לראות שהוא לא מת. לא היה שום דבר שחלנו להגיד שהוא אף פעם, שלא ראינו שהוא בן אדם שהוא לא נפטר בסוף החיים. תני, קמסונגי, קרואט, אנצ'ה, דונגל, גירנג'י, אינסן, תני, דונגל, תלן, נרמסו, ברדו, ברדו ז'ויאדי, אודי, ברדו, גנג'סי, דונג, תני, קרואט, דילה, דונגל, גנדו, זה לא אודי, תיאדי, נרמסו, ברדו, צ'וי, זה נה, דירינגי, תופיק, תבודי, ברדו, צ'וי, זה נה. אז כל שלושת העולמות הקיום הם בטבע של סבל, נאמר בכתבים של הבודה. אז מה זה הסבל הזה? הסבל, אנחנו היום אנחנו נלמד על הסבל של הברדו. אז היום אנחנו, זה השיעור שלנו היום. משהו הדיה דיין דומה ראה זה. משהו הדיה דיין דומה גיגיו ראה זה. משהו, שתים מבד, צאון אישי, משהו, היא דומה גיגיו ראה מתו, דיין דומה ראה זה. שיעור היה ראה זה. אז גם כן לא למות זה גם כן סיבה לסבל, גם כן למות זה גם כן סיבה לסבל, אז שניהם גם כן סיבה לסבל. דילה מנהו סודה, הסטורי צ'יו הרי, מון ילפו צ'יקי, דנה, מישיו את שלו כוי, צ'וצ'י, סלחה דנה, סמגלו יום זו לדנה, מישיו את צ'וצ'י תונה, מה, צ'וי מבצ'י יום סלחה, סמנה, צ'ורם, צאנה דה אמריט צאנה אמריט צאנה מרו נקטר זה גירה ולא עודי צ'וצאנה דבר זה תואר אז יש סיפור שעל מלך אחד שחיפש את הנקטר של העל מוות אז הוא חיפש בכל העולם איפה נמצא הנקטר של העל מוות תני מין שכולה תא פופצ'י נמלה דוצי דה תוברה צ'ודה תוברה מציבי צ'ודה תונם שגים לברה זה נקוד צ'ודה תוברה זה פופי, פופי נאום. אז אמרו לו שיש במערה אחת תוכל למצוא את הנקטר הזה של העל מוות, ואם תלך לשם תוכל לשתות את זה ואז לא תמות. הנה, תומבי גנדלה, תשוגי תומבו, תומבי צ'די גנדלה, הנה, גרו, קרו, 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 צ'גי דנה, קרו דיין, גרו דיין, צ'ו מונלה דנה, מישהו צ'די כל התומבי, קוי תומבי, צ'אני משהו הדבר. אז במערה הזאת, אז הוא הגיע לשם ואז נכנס לשם גם כן עורב, הוא שתה גם כן מהנקטר של העל מוות, והוא גם כן לא מת. תני קוראים גרו כדיני שוקפה דשאי דמפו יחו יוארי, תני צ'וטו דשאי יחו יוארי, תני גמפאי יחו יוארי, זוכו יאו תמפו רי, תמצא די, תא קום דני גבו סוני, בא מצ'יני לא מנגו לויני, גם יום צ'גי תוגיו מבא, אי מצא דומן יום לדבר. אז כשהמלך הגיע למערה הוא ראה את העורב הזה שבהתחלה היה לו כנפיים טובות ורגליים טובות והמקור שלו היה יפה ועם הזמן הוא נהיה ממש מרופט ואז כשהמלך ראה את העורב הזה אין קונגיז לדוע Please, please, you don't drink this water, you know, if you drink this water, maybe you can not die. Because you look me, my body also, how is my body is very suffering. Now I want to die, but never dying, what to do? הבנתם את זה? יש תלכות. תינגל למדי, תינגל למדי, מה שגלפודי סמלו תמנה, עשית, נא מונה תמנה, כל נמצים את הזוכפות, תלכות, תלכות, ngaya china dagi re de ne chiwo de yakshu ji insel insel de ne chu de nga du chi de nga za ni tong yi meng ze de ko ya bu de tak cha ba de zhe az sha melakh ra et a ore ba ze ma oi ve kh ani lo rotze li gmor kmo a ore ba ze shu mira ni mish be sefer ze u khay le natsa kha ba le guf shlo ma mash sovel az u ikhlim be nafsha shu lo olekh li shtot et a nektar shel al mavet oi de pe pe de ta bo nga rang su ya din de re ngaranzu tante loyang chung chung che, zupoya yang bok che, yene nga kala deso yang za tu ba dang, tung tu ba dang, dambay che che tu ba dang, ganyang che tu ba che re, nganzu mishiwa dasha na, gapo se ne ganyang dene bu nang jin nganzu di, wang cha meba ma shi ne dene bu nang jin luna, yene ode nyalwa da bu re gzene, ode yang nyalwa che re gzene. אז אנחנו גם כן, כמו המלך, שאנחנו
כמו הסיפור הזה, כשאנחנו צעירים, אז הגוף שלנו הוא בריא, ואנחנו יכולים לאכול, אנחנו יכולים לשתות, אנחנו יכולים לתרגל את הדם, אנחנו יכולים לעשות הרבה מאוד דברים. ככל שאנחנו מזדקנים, אז הגוף שלנו מאבד את הכוח שלו ואת היכולת שלו. אז אנחנו כמו חרקים, כמו חרק, שאם אנחנו מתהפכים על האדמה, אז אין לנו כוח לעלות בחזרה כשאנחנו במצב שלנו כבר כוח. During the topic that nanu bardoi bardoi chola to ya je ngate chi te no reading transmission de chi gin ze az ayo ma nose shelanu ze shel a bardo ve lama la akhav amar shu yomot lanu et a havara timsoret shel a shel a text mon mon kada ni be sum je tam je mon sum de chi gi go de tam so jo amon mon jo so pe go ga jo ama tuje tuve gula tapsoje ama sanje jungo che la tapsoje o manum kadan ni bezum jantum jalama sanje tuje gula manum kadan ni bezum jantum jalama manum jo to ke gula tapsoje o manum kadan ni bezum jantum jalama tuje tuve gula manum kadan ni bezum jantum jalama sanje jungo che la tapsoje o manum kadan ni bezum jantum jalama sanje tuje gula ama manum jo to ke gula tapsoje o ama tuje tuve gula tapsoje o ama sanje jungo che la Onda sözüm cintan önce gelo çözü doğar çengel adı sonra çöyelim de doğar çengel adı sonra lamın çubası var çengel adı Türbe yüzü zöce var çengel adı sonra savaylama cübadan cübadan adı sözü var çürü çözeden cübadan adı Ne geceden ben de lamın zolay tep sözü var çü gezim cel adı lamın zolay tep sözü var nasıl ben de lamın zolay tep sözü var tabi daha doğar çengel Tuşi çengel doğar çengel adı sonra tende talaka var çengel adı sözü satın adı var çengel Çeke şimbo çeke ngucu çedeyni la dobra çinge la do do kanda çocuğu tonge çede la dije vama diba Dinde çeke şimbo çarar bu beynin burdu batım cedir şeye yanıma ariyala yakadan bu dalı cega cüze bu dalı miye Dua günce canan cüzen batım cega dudaki çeden do Mita gimi vidi poru ise çatan cimbe çivo kunca ne simni maço yazdırı çapayı çivo alamda lombra çinge Çizeciye nava kapanı emisi onba mene jimbe kağıt Su yunga çile çitim de ötim cümle muşi kaj Saçı melanım jela dimbe evki zun çakum ce Kana kanım joya tonda tupi uca ceyana Çoğlam da lombra jim Nam jeva salla dim çivu ceyana Na vana de kaçı cila ceyana Ce topa usul çimbo ceyana Para muşi kaj Na vana da duha cita ne yan Dava şada cidan ve gülbe Topa ci çoğa pırı kipanda Çi cindu bazım pırı cim Çi ben adamın men patala içi Ne yana şarvata bu de Du çocuğla topra cimya ตบเงินนำมันไม่พอใจเลยชิดนำนำจะเช็ดตัวเดียดีมากกว่าจะจุ่ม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 จุ่
אז איך אנחנו יודעים מה הסימנים של המוות כאשר אנחנו עומדים למות? אז על זה מדבר בטקסט של גלווי קונגה פאז'ו. גלווי וואנפו קונגה פאז'ו. נרנסו לויטנדי, מיטה גימי לוידי פורוזי. נמצאים נרנסו לויטנדי, ז'אק דודי גאולה, דנה, ז'אק דודי גאולה, לויטנדי תולה, שכדן ג'מבי תיווה קונצ'וני. מאשי גאולה, נרנסו דנה, צ'אפדם, דוואני יוארי, צ'אפדם, דוואני יוארי, דנה, צ'אפדם מידי, צ'אפדם יגארי סגורזנה, נרנסו, תפטיזנה, נרנסו מיין גן דומיין. Nanso trend him, Nanso relative in the Della, Chapaman Puchiche. Then Nanso dry in him in Rivella. Tan Nanso dry your nun, dry the so summer, then Nanso dats in a college at Sani, Yakuchi Mare. That Chumden they give in it to Tomba Chumden they give Luxola, then Miss Hamala, then Nanso Chadam Machiwachine, Yampo equal chine, then Chadam Machiwa. 인제 제거래 인제 거래 차단 매받지 제 마시고래 차단 매받지 나온주 제거지래 אז יש לנו את השתיים, ההתעשרות והכעס והסלידה. אז לפני שאנחנו הולכים למות, אנחנו צריכים לוותר מההתעשרות ומהסלידה. בדרך כלל יש לנו התקשרות כלפי החברים, כלפי הקרובים אלינו, ויש לנו כעס כלפי אלה שאנחנו מחשבים בתור אויבים אלינו. אז מבחינה של הבודהיזם, מבחינה של השיעורים של הבודה, אנחנו צריכים לפתח גישה שווה לכולם. אנחנו צריכים לפתח חמלה שווה כלפי כולם, בלי התקשרות לחלק וכעס כלפי חלק. אז לפני המוות אנחנו צריכים להיפטר מההיקשרות ומהסלידה. הנה, כשאדם כגן די יול גרי רגזנה, נרמסו סם לג'ומתי, סם לצ'אדם כיאמתו, סם למנבא צ'אדם ציצני, כשתי כמרי זה. כשאדם כגן די יול די, יול די לטן, כשאדם כגן די רמי סם זה. אז מי יוצר את ההיקשרות ואת הסלידה הזאת? מי שיוצר את ההיקשרות והסלידה זה התודעה שלנו. זה האובייקט שממנה יוצא ההיקשרות והסלידה. התודעה. או מה שאומרים, נראה שדנה, צ'אדם מצ'נה, למה יקוצ'י טוב טוב גירה. אז אם אנחנו נוכל לפני המוות להסיר את ההיקשרות והסלידה, אז אנחנו נוכל ללכת בדרך טובה בזמן המוות. דנה, צ'ידי גם דלה, צ'י נאווה זה נראה שמיקי תומי אדם, דנה נאווה תוי אדם, דנה צ'י רודוי אדם. Ini luki lecture desa tambah, hiki dengan samlo tamsu dapat si nawa ganjil si syarji do dia ngaram so nyamnen cegan cina dihabu jirez. Az bezman sih nakhnu meti, mesti kau mene hafaat sih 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 olot lanu, misal hafaat sih la sih la khusyim sih la enaim sih la sih la oznaim sih la shmi'a sih la atamim sih la guf. Az bezman amavet mesti kau mene hafaat. אז אם אנחנו יודעים לתרגל מבעוד מועד, אז אנחנו נדע לזהות את ההופעות של החושים. דנה, הופעות החושים. דנה, תה, צ'י תה
אז יש לנו כל מיני סימנים שעולים לפני המוות, אז שאנחנו יכולים לזהות שהמוות הולך להגיע. למשל, בדרך כלל אנחנו רואים די טוב עם העיניים, אז לפני שאנחנו הולכים למות, הראייה מידרדרת. עם האוזניים אנחנו כבר לא מבינים מה אומרים לנו, בחוש של הטעם, אז אנחנו לא מבחינים, אין לנו טעם, לאוכל אין, הוא לא טעים או לא טעים. ולגבי התודעה, התודעה כבר לא, הכוח של הזיכרון נחלש, וכשהדברים האלה עולים אנחנו צריכים לחשוב, עכשיו אני הולך למות, זה הסימנים שמעידים על המוות שקרב. Dan garam su lüden de da sadam şudam medam lung jizum ne deni number sheba zene chik namshe je consciousness ba di number sheba chi drum ne yo re ze odi ngai che ne garam su supung de lui de odi ne odi ngai ne zu du ba re ze become is our body is. אז הגוף שלנו הוא מורכב מארבעת האלמנטים, מאלמנט של האדמה, מאלמנט של האש, מאלמנט של הרוח, ואלמנט של המים ושל התודעה. אז כל אלה הם יוצרים את מהם מורכב הגוף שלנו. Tā yunzhī ngāzhū nāsā tāng rōng, nāsā yōng rōng, nāsā mā yōng rōng, sā chūla tīmpe kāpsū, sā chūla tīmpe rēpā, sā chūla tīmpe kāpsū, tēne sā chūla tīm, chū mē la tīm, mē lūng la tīm, lūng nāmpar shēpā la tīm jōgī rē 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 אז בלא משנה אם יש מחלה או אם אין מחלה או מה שלא, לא משנה מה הסיבה של המוות, אנחנו בתהליך של המוות יש לנו התפוררות של ארבעת האלמנטים. אז האלמנט של האדמה הוא מתבגר לתוך אלמנט המים, אלמנט המים מתבגר לתוך אלמנט האש, אלמנט האש מתבגר לתוך אלמנט הרוח, האוויר, ואלמנט הרוח מתפורג לתוך אלמנט של התודעה. זה תהליך ההתפורגות שקורה בזמן המוות. סאצ'ולה תימדי קפסו, רנגי זוכוי דנג תמצ'י שור דוגי רן זמי. אז כאשר האלמנט של האדמה מתפורג לתוך אלמנט של המים, אז יש איזה סימן, אז הסימן הוא הצבע של הגוף שלנו מתפוגג. Tā sā chūla tīmbē tkāpsū, tēnē zūski tāmchā yalā tēsō kyāngpū miyāng chē shēgē mārē, tēnē zūpo tāmchā shūg yuārē bā tāmpō, tēnē shūg mē bā tēsō, tā shūg mē bā, tēnē shēb rūgī rē. אז כאשר האלמנט של האדמה מתפוגג לאלמנט המים, אז הגוף שלנו נהיה חסר כוח, הוא נהיה, אנחנו לא יכולים להזיז אותו, הוא נהיה מקובץ כזה, שבעיקרון זה שאין לנו כוח. Tene
אז כשאלמנט המים מתפורר תוך אלמנט האש, אז סימנו שיש לנו צמא מאוד חזק, ואנחנו מרגישים חום בעירה בתוך הגוף. אז כאשר אלמנט של האש מתפורר תוך אלמנט של הרוח, אז יש לנו סימנים שאנחנו יכולים לראות, שאנחנו יכולים להרגיש, אז למשל האף, אנחנו מרגישים שהוא מאוד, חלל מאוד גדול בפנים, אין לנו רוק, מתייבש לנו הפה, האוזניים הן מתקפלות ואנחנו מרגישים יבשים בתוך הפה. אז כאשר אלמנט האוויר מתפוגע תוך אלמנט התודעה, אז אנחנו לא יכולים להזיז את הגוף שלנו מצד לצד, והנשימה שלנו, השאיפות שלנו, נהיות מאוד מאוד ארוכות, אנחנו מוציאים אוויר והנשיפות שלנו מתקצרות, הנשימה שלנו מאוד קצרה, ואז אנחנו, זה סימן שבטוח אנחנו הולכים למות, ואנחנו צריכים, ואנחנו חושבים, אני עכשיו הולך למות. אז אלמנט התודעה מתפוגג אחר כך לאלמנט של התודעה, של האור הצלול. אז אנחנו, לא רק, אין לנו רק את האלמנט של התודעה, הנשמה, החושים, סליחה, לא החושים, הנשמה, התודעה, אלא יש לנו גם כן את האלמנט, את האור הצלול. אז כאשר התודעה מתפוגגת לתוך האור הצלול, אז יש לנו רק נשיפה החוצה ואין לנו נשימה פנימה. tene nang de da nang yi u de chi na da nang yi u ni wa re wa da nang yi u de da da nga nang so nang yi u de lu de yo re da da nga zo da da jin da ga ju lang na bar doi pho ai da pa chi ti gi hen pho de o de kap su de ne nga na pho che tu nga da pho che tu nga
אז יש לנו שני סוגים של אוויר, אוויר חיצוני ואוויר פנימי. אז בשלב הזה האוויר הפנימי עדיין נמצא בגוף, וזה הזמן שבו אנחנו מתרגלים את ההנחיות של של הפוע. אז אם אנחנו נוכל לתרגל את הפוע כמו שצריך בזמן הזה, אנחנו נוכל להשיג את המצב של ההגשמה של הבודה. אם אנחנו לא יכולים להשיג את ההגשמה של הבודה, לפחות אנחנו נוכל להשיג לידה טובה אחרי המוות, ובזה צריך שתהיה לנו אמונה. Наранцу нампа санги па зиря дела та зухпу ди чива чия чима то сэм ди цава ни чи юа мэра сэм на ки кева да чива гая юа мэра зэна. אז לפי הבודיזם, התפיסה של הבודיזם היא שהגוף שלנו הוא זמני, אבל התודעה שלנו היא נצחית, אין לה לידה ואין לה סוף. אין סם דלה כאווה צ'ינגס פרגי כאווה יונה כרמזו יצ'י צ'ינה ודאי כפסו דינים כרמזו פועה צ'ינה פועה צ'ינה נספר דודה פצ'י שרשנה סוסו בקצ'ק כיבלה כרמזו ישראלי דיסו תמצ'י ישראל לדיני כאווה לניאגי כרם דמפו רמני סמרו צ'די יונה ודאי צ'י פעמה יחוי נעלה כרמזו גי פעמה דלה נעה כגי אין סמני סמרו צ'י טעם יונדו גמלה דילה כסיגי ראה זה. אז אם אנחנו מאמינים בתפיסה הזאת של התודעה, אז בשלב הזה של ההתפוגגות, של הזמן הזה של ההתפוגגות של האלמנטים, אז אם אנחנו נוכל לעשות את הפוע, אנחנו נוכל להיוולד, לכוון את הלידה שלנו. למשל, אם אנחנו ניקח לדוגמה, למשל, אם אנחנו נוכל לכוון את התודעה שלנו להיוולד בישראל, אם יש את המחשבה שאני רוצה להיוולד להורים בישראל, אז לפי אמונה אנחנו נוכל להיוולד שם. אם כאן יש את הבידוע, תולפיקו לבידוע. תולפיקו דסו דה, נזו שינה, שינה דה, שינה רב דלה דה צ'וקוי פועד, דין לונקוי פועד, תמה תולקוי פועד, איזה דה, רב צ'וקוי דה דרמה קיה, שבא, רב צ'וקוי פועד. ding long kui po ding long kui po ne ding middle de manam so sambo ka ya re ba thama tul kui po wa de la thama de ne last de da incarnation de to re ze manam so odi kap de la manam so phama zampo ji dampur da da rang ne na so pa nga ke wo chi le na phama di za la nga ke wo le ngi yin se ne manam so da manam so samlo ma bo da motivation che ba kunong de ne la ওই কপসে কে কি রেক জেনে নাম পাসো কি মে লুকস না ওদিন রেক אז שאנחנו מדברים על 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 לידה מחדש או על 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 הרעיון של הטולקו של לקחת לידה מחדש מכוונת, אז יש שלוש סוגים של לקחת של הפוע, של הטיפול של הפוע, שמהם אפשר לבחור להגיע לידה טובה. הכי טוב, הרמה הכי טובה זה של להגיע לגוף הדרמקאיה, גוף האמת. הבינוני זה להגיע לגוף הסמבורקאיה, גוף ההנאה או גוף השימוש. הכי נמוך זה להגיע לגוף של הטולקו, להגיע לגוף של הגוף הנרמנקאיה, גוף ההתגלמות. אז לפי האמונה הבודיסטית אנחנו יכולים לכוון לפי המוטיבציה שלנו, לפי הכוונה שלנו, להיוולד אצל הורים טובים. אנחנו חושבים על ההורים, אנחנו, יש לנו שאיפה ומוטיבציה להיוולד אצל במקום מסוים, ואם יש את המחשבה אני אוולד שם, אז לפי הבודהיזם זה אפשרי לקחת לידה מכוונת בתור, זה הידע של הטולקו. הנה, תא נאוי, הנה היה דרויה, הנה קשה דילי המגונה, נאוי נמתה דואה צ'יטאמי, קשה לה שידו די גנלה, שידו די גנלה, דני קנבי נאם תמצ'ה דואה הרוס מה, קנבי נאם תמצ'ה דואה קנבי דואה זה נמשיבו לה, ודני תום,
אבל זה משהו שהוא